העל תמן עד דקריב להו אתר שווה איזקה כמיו וקריב ותמן הווה ידע כל מה דבעי מינון חוכמתן נוכרעין דבעי למינדה כיוון דאבו אמרין לה כל מה דבעי כדין הווה רכיב על ההוא נשרה וטב לאתרי כיוון דאבה יטיב על קורסייה התיישב בדעתי והווה ממלל בדעתי מילין דחוכמתה יקירה והאיש שאתה הווה אמר ושבתי אני והראה שבתי ודאי מהו האורחה שבתי מהאי חוכמתה והתיישיבת בליבי ובדעתי וכדין והראה את כל העשוקים וכי זה עירין עינון באלמה תהיו אמר את כל העשוקים אלא מי עשוקים אלין דהו אמר עינון ינוקין דמתין בתוקפה דימהון דקה עשוקים מכמה סיטרין ועשוקים באתר אלעד דלעילה ועשוקים לטאטה ואח אבריה התארו ואח יהיו אבל סגין עינון קום סבא התאר בחילך סבא אמא מלך דוודאי בלה דחילו תמה נכנס לשם עד שקרב לאותו מקום ושם טבעת לפניהם וקרב ושם היה יודע כל מה שרצה מאותן חוכמות זרות שרצה לדעת וכיוון שהיו אומרים לו כל מה שרצה אז היה רוכב על אותו נשר ושב למקומו כיוון שהיה יושב על כיסאו, התיישב בדעתו, והיה מדבר בדעתו דברי חוכמה נכבדה, באותה שעה היה אומר, ושבתי אני ואראה, שבתי ודאי מאותה דרך, שבתי מאותה חוכמה, והתיישבה בליבי ובדעתי, ואז ואראה את כל העשוקים. ולמי העשוקים הללו שהוא אמר? אותם התינוקות שמתים בחיק אמותיהם. שעריהם עשוקים מכמה צדדים, עשוקים במקום עליון שלמעלה, ועשוקים למטה, והרי התעוררו החברים, וכך הוא, אבל רבים הם, קום זקן, התעורר בכוחך, זקן, אמור דברך שוודאי תאמר בלי פחד. לת עשוק כינון עשוקים דאבה יהיו עשיק בקדמיתה, או מתלתה לאחרה, כמה דכתיב, פוקד אבון אבות על בנים ועל בני בנים על שלישים ועל רבעים. אין עשוק כאותם עשוקים שהיה הוא עשוק בהתחלה או משלישי לאחר. וכתוב פוקד אבון אבות על בנים ועל בני בנים על שלישים ועל רבעים. איך הווה עשיק? שלמה מלכה צבח ואמר אדם עשוק בדם נפש עד בור ינוס אל יתמכו בו כיוון דהוא עשוק בדם נפש הוא או בנו או בן בנו יהון עשוקין בתקלה נכתיב עד בור ינוס אל יתמכו בו עד ההוא בור רק ינוס מאתר קדישה ואל יתמכו בו ואי אל מכיוון דהיו עשוק בדם נפש יהיו או זרעי להבו עשוקין מהו סתרה אחרה איך היה עושק? שלמה המלך צובח ואומר, אדם עשק בדם נפש, עשוק בדם נפש, עד בור ינוס אל יתמכו בו. כיוון שהוא עשוק בדם נפש, הוא או בנו או בן בנו, יהיו עשוקים במוזניים, שכתוב עד בור ינוס אל יתמכו בו, עד אותו הבור רק ינוס ממקום קדוש. ואל יתמכו בו בעולם הזה, כיוון שהוא עשוק בדם נפש, הוא או זרעו יהיו עשוקים מאותו הצד האחר. אית עשוק משאר עשוקים, כמה דעת אמר, לא תעשוק את רעך, יהיו עבר ועשק, יהיו עשוק בבנוי, מהאו סתרה אחרה, ובגין כך אמר את כל העשוקים, אמר שלמה, קאימנה בכל עינון עשוקים, בכל סתרין דעשק. יש עשוק משאר עשוקים, כמו שנאמר, לא תעשוק רעך. הוא עבר ועשק, הוא עשוק כבניו, מאותו הצד האחר, ומשום כך אמר את כל העולם העשוקים, אמר שלמה, עמדתי בכל אותם עשוקים בכל הצדדים, בכל הצדדים שעשק, ועמי אינון עשוקים, אשר נעשו תחת השמש, אשר נעשו, אשר גרו מבעלה, מי אשר נעשו, אי עשייה אי לשבחה לאו עשייה דלהון אלא לאלה מן שימשה ולמה הם עשוקים אשר נעשו תחת השמש אשר נעשו אשר גרו היה צריך להיות מה זה אשר נעשו אם העשייה היא לשבח אין עשייה שלהם אלא למעלה מן השמש אלא ודאי נעשו
האח נעשו אלא כיוון דעשוקים מרוחיון תמן, אמי עתיין להי אלמה, אלא רוחין ודאי נעשו את עבידו ברוחין ובגופה, באי אלמה כיוון דהשתכלל גופה דלהון, ואת עביד האור רוחה בגופה, זך ונקי בלה לכלוכה דחובין. באי אלמה, כדין התעשק גופה, כמד התעשק רוחה, ואי איו גופה, דהתהנה ביתיר מכולה, והשוקין אחרנין אית בכמה זינין מרוחין תמן, ולה נעשו בגופין, אבל אילין אינון השוקין אשר נעשו. אבל ודאי נעשו, איך נעשו, אלא כיוון שהשוקים מרוחם שם. ולמה באים לעולם הזה? אלא ודאי רוחות נעשו, נעשו ברוחות וגוף בעולם הזה, כיוון שנתקן הגוף שלהם ונעשתה אותה רוח בגוף זך ונקי בלי לכלוך של חטאים בעולם הזה, אז נעשק הגוף כמו שנעשקה הרוח. וזהו הגוף שנהנה בו יותר מהכל, ויש עשוקים אחרים בכמה מינים מרוחות שם, ולא נעשו בגופים, אבל אלה הם עשוקים אשר נעשו. התאחרנים אשר נעשו ועתרחו בני נשא למראון, ומן יהיו מן דאשיק יתתה דחברי בתמירו, או בהתגליה, ואו בלדה דתיאליד מינה יהיו אשוק יהיו, בלה ראותה דמראון, בלה ידע בעלה דיתתה, אינון עובדין אשוקין אינון, ותרחו לקודשה בריחו למעבד לון גופה, ולציירה לון בצורה, ילין אשוקים אשר נעשו, אשר נעשו ודאי גופין דילהון על כורחה בגין כך, שלמה מלכה אמר, ואירה את כל האשוקים בכל זיני אשוקים קאימנה, אינון אשר נעשו והתעבידו בעשייה. יש אחרים אשר נעשו והטריחו בני אדם את ריבונם, ומי הם? מי שעשק אשת חברו בסתר או בגלוי. ואותו ולד שנולד מהם הוא אשוק בלי רצון ריבונם, ולא יודע בעל האישה שאותם המעשים הם אשוקים, והטריחו את הקדוש ברוך הוא לעשות להם גוף ולצייר להם צורה. אלו אשוקים אשר נעשו, אשר נעשו ודאי הגופים שלהם על כורח. משום כך שלמה המלך אומר, ואראה את כל האשוקים בכל מיני אשוקים עמדתי, אותם אשר נעשו ונעשו בעשייה. כמה דהנה אינון השוקים דכבר נעשו בעורלה רבי ונטיל וגדיל גופה, ועביד לה ולוותר אשקין נון מיני ונטלין נון, הרי השוקים אשר נעשו, ועל כולה קהים שלמה מלכה ואמר, קהים לה על כל השוקים אשר נעשו. כמו שאלה, אותם השוקים שכבר נעשו בעורלה, והתרבה ונטל וגדל הגוף, ועשה אותו, ואחר כך עושקים אותם ממנו ולוקחים אותם, הרי השוקים אשר נעשו, ועל הכל עמד המלך שלמה ואמר, עמדתי על כל השוקים אשר נעשו. והנה דמעת השוקים כולה עושדין דמעין עם טענה כמה קודשה בריחו. אנה עושדין דמעין דעה עורלה רבלון וגדילון עד י' ג' שנין, ולבטר אשקינון מעורלה. ונטילון קודשה בריחו, אה לך השוקין אשר נעשו כבר. והנה דמעת השוקים, כולם שופכים דמעות עם טענה לפני הקדוש ברוך הוא, אלו שופכים דמעות, שהרי העורלה מרבה ומגדלת אותם עד 13 שנים. ואחר כך עושקים אותם מהעורלה. והקדוש ברוך הוא לוקח אותם, הרי לך השוקים אשר נעשו כבר. עבר עבירה קטלינה, לון אי טענה, וזמנין לומר, מראה דאלמה תינוק בר יומה, דחב, דיינין לדינה, אנה בר יומה הבינה, דהה מהאו יומה, קרא לקודשה ברוך הוא בן. לכתיב, אדוני אמר אליי, בני אתה, אני היום ילדתיך. מראה דאלמה יליד בר יומה, דינה אבדין לה, הרי דמעת אינון העשוקים ואין להם מנחם. עבר עבירה, הורגים אותו, להם יש טענה, ועתידים לומר, ריבון העולם, תינוק בן יומו שחטא דלים אותו דין, אני בן יומי הייתי, שרים אותו יום, קורא לו הקדוש ברוך הוא בן, שכתוב, אדוני אמר אליי, בני אני היום ילדתיך, בני אתה, אני היום ילדתיך, ריבון העולם, יליד בן יום, דין עושים לו, הרי דמעת אותם העשוקים, ואין להם מנחם, להתעשוק אחר. ההוא אשוק דקרה ממזר,
קד נפק מעלמה, מיד מפרישין למקהילתה, דעמה קדישה, ההוא ממזר, עניה מסכנה, אושיד דמעין כמה קודשה ברכו, ותאין כמה, מרד עלמה, איה ועתי חבו, אנה מה חובה אבידנה, היו ודאי, מתקנן לכמה חבו, והנה דמעת השוקים, ואין להם מנחם. וכן לכל אינון השוקים, איתלון טענה כמה קודשה ברכו, ומאי טענה, לטלון מנחם ולט דייטיב מילה על ליבהון. ויש השוק אחר, אותו השוק שנקרא ממזר, כשיוצא מן העולם מיד מפרידים אותו מקהילת העם הקדוש. אותו ממזר אני מסכן שופר דמעות לפני הקדוש ברוך הוא וטוען לפניו, ריבון העולם, אם אבותיי חטאו איזה חטא אני עשיתי? הרי מעשי תקינים היו לפניך, והנה דמעת השוקים ואין להם מנחם, וכן לכל אותם השוקים יש להם טענה לפני הקדוש ברוך הוא, ומאותה טענה אין להם מנחם, ואין שישיב דבר על ליבם. ומה דאמר, והנה דמעת השוקים, אלין אינון דמתין בתוקפה דאימהון, אלין עבדין לאושדה דמעין לכל בני אלמה, בגנדלי דמעין דנפקים מליבה כהני דמעין, לכל בני אלמה טבעין ואמרים דינין דקודשה ברוך הוא קשות אינון, ועל אורך קשות אסלי, הנה מסכני ינוקד דלה חבו, אמה ימיתו, אנ דינה דקשות, דעביד מראה אלמה, בחובה והתהון, הסתלקי מאלמה אמה, ודאי אין להם מנחם. ומה שאמר והנה דמעת השוקים, אלו אותם שמתים בחק, אמותיהם אלה עושים לשפוך דמעות לכל בני העולם, משום שאין דמעות שיוצאות מן הלב כדמעות הללו, שכל בני העולם תוהים ואומרים דיני הקדוש ברוך הוא הם אמת, והולכים על דרך אמת, התינוקות המסכנים הללו שלא חטאו למה מתו? איפה דין האמת שעושה ריבון העולם? אם בחטאי אבותם מסתלקים מן העולם, למה ודאי אין להם מנחם? תו, דיני דמעת השוקים, האו דמעה דילהון באו אלמה, דקמה גינין על חייה, נתנן אתר אית מתקנה לון באו אלמה, ואפילו צדיקים גמורים לא יחלין לקיימה תמן, וקודשה ברוך הוא רחים לון, ודבק בהו, ועדכין בהו, מטיפתה אילאה דילה, ועליהו כתיב מפי הוללים ויונקים מסדת העוז. ומאי תועלתם עבדים תמן ואמאי סלקין תמן דכתיב למען צורך, צורריך להשבית אויב ומתנקם וכן, וכן התאתר אחרה לבעלי תיופתה. עוד והנה דמעת השוקים אותה דמעה שלהם באותו העולם שמגינים על החיים ששנינו יש מקום מתוקן להם באותו עולם שאפילו צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד שם. והקדוש ברוך הוא אוהב אותם ונדבק בהם ומתקן בהם את הישיבה העליונה שלו ועליהם כתוב מפי עוללים ויונקים מסד את העוז ומה התועלת שעושים שם ולמה עולים לשם שכתוב למען צורך להשבית אויב ומתנקם וכן יש מקום אחר לבעלי תשובה. תנינן עשרה דברים התבריאו בערב שבת. הכתב והמכתב והלוחות הכתיב הלוחות מעשה אלוהים הם והמכתב בכתב אלוהים הוא. מאי איריה מדהכי דערב שבת הבא ודילמה אלף שנים לבטר ובשעתה דקיימו ישראל על תורה דסיני אלא ודאי הכי הוא דערב שבת היה תח הזה כל עובדה דבראשית לה אתמר שם מלא אלא אלוקים אלוקים בכל מה דדברי וכולו שם אלוקים עד דכל עובדה השתכלל בערב שבת מדי השתכלל וכל עובדה יקרה בשם באות יוד אות היי עוד וב עוד היי אלוקים שם מלא שנינו עשרה דברים נבראו בערב שבת הכתב והמכתב והלוחות שכתוב והלוחות מעשה אלוקים המה והמכתב בכתב אלוקים הוא מה המדובר מכך שהיה ערב שבת ואולי זה היה אלף שנה אחר כך או בשעה שעמדו ישראל על הר סיני אלא ודאי שזה היה בערב שבת בו וראה, בכל מעשה בראשית לא נאמר שם מלא, אלא אלוקים, אלוקים בכל מה שנברא, וכולם שם אלוקים, עד שכל המעשה נתקן בערב שבת, משנתקנו כל המעשים נקרא אות יוד, אות היי, אות וב, אות היי, אלוקים, שם מלא, ואף על גב דבשם אלוקים יתברא כולה, לה השתכלל בעשייה כל מה דתברא, עד ערב שבת, והאיש שאתה השתכלל כולה בעשייה, תכתיב מלאכתו אשר עשה,
מכל מלאכתו אשר עשה וקיימה במעשה ועלה כתיב והלוחות מעשה אלוקים, כד השתכלל אלמה בשם אלוקים במעשה ולה לבטר, לכתיב השם אלוקים, ובידה השתכלל אלמה וקיימה על קיומה, ואף על גב שהכל נברא בשם אלוקים, לא נתקן בעשייה כל מה שנברא עד ערב שבת. באותה שעה הכל נתקן בעשייה שכתוב מלאכתו אשר עשה, מכל מלאכתו אשר עשה ועומד במעשה, ולכן כתוב והלוחות מעשה אלוקים, שנתקן העולם בשם אלוקים במעשה ולא אחר כך, שכתוב השם אלוקים, ובזה נתקן העולם ועמד על קיומו. תחת זה, בהאיש שאתה דתבר משה הלוחות דכתיב, וישבר אותם תחת ההר, צף אוקיינוס מאתרי וסליק לשתף עלמה, חמה משה דאוקיינוס סליק לגבי הוא, והווה באל לשתפה עלמה, מיד ויקח את העגל אשר עשו וישרוף אותו באש, ויעזר על פני המים, קם משה על מי האוקיינוס ואמר, מיה מיה, מה אתון בען? אמרו, וכי התקיים עלמה, אלא בוראתה דלוחות, ועל אוראתה דשקרו בישראל. בו הוא ראה, באותה השעה ששבר משה את הלוחות שכתוב וישבר אותם תחת ההר, צף האוקיינוס ממקומו ועלה לשטוף את העולם. ראה משה שאוקיינוס עולה אליהם והיה רוצה לשטוף את העולם, מיד ויקח את העגל אשר עשו וישרוף באש, ויזר על פני המים. עמד משה על מי האוקיינוס ואמר, מים, מים, מה אתם רוצים? אמרו, וכי מתקיים העולם אלא בתורת הלוחות? אלא בתורת הלוחות? ועל התורה ששיקרו בה בני ישראל, מיד אמר לו נהה כל מד עבדו בחובה דאגלה המסיר לחון, ולא די כל עינון אלפין דנפלו מניו, מיד ביזר על פני המים, לא להבו משתקחי מיה, עדנטיל מיה מניו באשקלון, מיד השתקע אוקיינוס באתרי. מיד אמר להם, וכל מה שעשו בחטא העגל הרי מסור לכם. ולא די כל אותם אלפים שנפלו מהם, מיד ויזר על פני המים, ולא היו המים שוכחים, עד שנטל מהם וישקע אותם, מיד נשקע האוקיינוס במקומו. דעה באו מדבר, להבו מיה, דכתיב לא מקום זרע, ומים אין עין לשתות, ויתמה לברה דמרים אחרמה לחס ושלום לתמן, שדה משה דוכרנה בישה דה למשתה לבטר, ותו דעת כאן לה אהבה להו ברה, עד דעתו למדבר מתנה, לכתיב באר חפרוה שרים, וממדבר מתנה מתמן ירתו ברה, כתיב הכה על פני המים, וכתיב התם על פני תהום. שהרי באותו המדבר לא היו מים, שכתוב לא מקום זרע, ומים אין לשתות. ואם תאמר, לבאר מרים זרק חס ושלום, ששם יזרוק משה את הזיכרון הרע הזה לשתות ממנו אחר כך, ועוד שעד עכשיו לא הייתה להם באר, עד שבאו למדבר מתנה, שכתוב באר חפרוה שרים, וממדבר מתנה, משם ירשו באר, כתוב על פני המים, וכתוב שם על פני תהום. חרות על הלוחות, מהי חרות על הלוחות? אך יוקמו, חרות ממלאך המוות, חירות משעבוד מלכויות, חירות מכולה, אחי ומי חרות, גושפנקה דאלמה דעתה, דווה הווה חירות, בכל מיני חירות, ולמלא לה את תברו, כל מה דעתה לאלמה לבטר, לעתה, ועבו ישראל דיוקנה דמלאכין אילאין דלאלה, ועלדה חריס קרה ואמר, והלוחות מעשה אלוקים, לה תמה דלבטר דאלמה השתכלל, והדקר שם מלא הוו, אלא בשעתה דשתכלל בשם אלוקים עד לה יעול שבת. חרות על הלוחות, מה זה חרות על הלוחות? כך פרשוע, חירות ממלאך המוות, חירות משיבוד מלכויות, חירות מהכל. כך הוא, מה זה חירות? חותם של העולם הבא, שבו יש חירות בכל מיני חירות, ואלמלא לא נשברו, כל מה שבא לעולם אחר כך לא בא, והיו ישראל בדיוק נאות של מלאכים עליונים שלמעלה, ועל כך מכריז הכתוב אומר, והלוחות מעשה אלוקים. אל תאמר שלאחר שהעולם נתקן ונזכר שם מלא היו, אלא בשעה שנתקן בשם אלוקים, טרם שנכנסה שבת. המה, מהי המה? היפוך
כשאתה קורא את זה ביתור, בהיפוך, המה, פוחותיות זה מם, היי, היי. הבו מטרין סיטרין הבו. חדה בעובדה וחדה דחרות לאלה, ראשים לאלה, לנטרה לכולה. ועל דה, המה, במכתב בכתב אלוקים הוא. אשה וחמה, וחמה על גבי אשה חיברה. מכתב אלוקים הוא, היינו דכתיב ועבד הלוי הוא. חרות כמד אתמר דעה יובל קרי חרות ועבית חרות לכל עלמין. המה, מה זה המה? מפרוך מם היי היי היו, משני צדדים היו, משני הצדדים היו, זה הראשי תיבות, משני הצדדים היו, זה המה, זאת אומרת מראשי תיבות של משני הצדדים היו, אחד במעשה ואחד מחירות של מעלה, רשום למעלה לשמור את הכל, ועל זה המה. והמכתב בכתב אלוקים הוא אש שחורה על גבי אש לבנה, מכתב אלוקים הוא היינו שכתוב ועבד הלוי הוא. חרות כמו שנאמר שהרי יובל נקרא חירות ועושה חירות לכל העולמות. עד כאן חבריה, מכאן והלאה תמדעון דעה סתרה בישה לה שלטה עלייך ואנה יבה סבה קאים לה קמייך להתארה מלין אלין קמו אינון כמען להתאר משנתה והשתתחו כמה ולא אבוי החנין למללה לבטר שאתה בחו. לכן חברים מכאן ואלה תדעו שהרי הצד הרע לא שולט עליכם ואני אבא סבא עומד לפניכם לעורר דברים אלו. קמו הם כמי שתעורר משנתו והשתתחו לפניו ולא היו יכולים לדבר אחר כשעה הם בחו. פתח הבכייה ואמר סימן ניקח אותם על ליבך קח אותם על זכוריך סימן ניקח אותם בשעתה תדבקה כנסת ישראל בבעלה היא אמרת סימן ניקח אותם אורך דחותם כיוון תדבק בהו אתר תדבק שביק בכל דיוקנה אף על גב דאו חותם עזיל הכה והכה ולה קיימה תמן והיית עבר מיני כל דיוקנה שביק תמן ותמן קיימה ופחי אמרת כנסת ישראל כיוון תדבקה דאיתבקנה בך כל דיוקנה להווה חקיק בך דאף על גב דאזיל הכה או הכה תשכח דיוקנה חקיק בך ותדקר לי. פתח הבכייה ואמר סימן ניקח אותם על ליבך קח אותם על זוריך סימן ניקח אותם בשעה שנדבקה כנסית ישראל בבעלה היא אמרה סימן ניקח אותם על ליבך דרך החותם כיוון שנדבק באותו מקום שנדבק משאיר בו את כל דיוקנו אף על גב שאותו חותם הולך כאן וכאן ולא עומד שם ונעבר ממנו כל דיוקנו משאיר שם ושם עומד אף כך אמרה כנסת ישראל כיוון שנדבקתי בך כל דיוקני יהיה חקוק בך שאף על גב שאלך לכאן או לכאן תמצא את דיוקני חקוק בך ותזכור אותי וכחותם על זרועך כמה דכתיב שמולו תחת הראשי ומינות תחבקני ובחכי תהיה דיוקני חקיק תמן ובכן אהה בך מדבקה לעלמין ולה את נשי מנך כי עזה כמה ודאבה תקיפה כמה ודאבה בתוקפה תקיף כי הוא אתר דשריה במותה אהבה הוא אתר דקרי אהבת עולם וכחותם על זרועך כמו שכתוב שמולו תחת לראשי במינות תחבקני אף כך יהיה דיוקני חקוק שם ובכן יהיה דבוקה בך לעולמים ועל אשתקח ממך כי עזה כמה ודאבה חזקה כמה ודאבה בחוזק חזק כמו אותו מקום ששורה בו המוות אהבה אותו מקום שנקרא אהבת עולם קשה כשאול קנאה ופח ידעה אינן שמען מאור סתרה אינון רשפי הרשפי אש מען אינון רשפי, רשפי אילין אינון אבנין ומרגלן טבען דתיילידו מאור אש שלהבת יא מאור שלהובה ונפקה מעלמה ידעה והתאחדה בכנסת ישראל למהווה כול אחד ייחודה וענן האהבה ורשפין דשלהובה דליבה אבטרח יהיה רעבה דדיוקנה דילן תהיה חקוקה בליבך כמה דדיוקנה דילה חקוק בליבן נשקלון ובריחלון ועזלו קשה כשאול קנאה אף כך שהרי אלו השמות הם מאותו צד רשפי הרשפי אש מה הם רשפי אש הללו? אותם אבנים ומרגליות טובות שנולדו מאותה אש שלהבת ים מאותה שלהבת שיוצאת מן העולם העליון ונאחזה בכנסת ישראל להיות הכל ייחוד אחד ואנו הרי אהבה ורשפי שלהבת של הלב אחריך מרצון שהדיוקן שלנו יהיה חקוק בלבך וכמו שהדיוקן שלך חקוק בליבנו נשק אותם וברך אותם והלכו.
קדמתו לגבי דרבי שמעון, וסחו לכל מה דעיר אלון, חדה וטבע אמר זכאי נתון לזכיתו נכון היי, ומה הביטון בהדה אריה אילאה גיבר תקיף דלה אבו כמה גיברים לגבי כלום, ולה דעתו נשתמודה למיד, תבענה איך השתזפתון מעונשה דילה, אלא קודשה בריחו, באה לשזפה לחון, קרא עלייהו ואורך צדיקים כאור נוגה הולך ואור עד נכון היום. ולכתך לא ייצר צעדיך, ואם תרוץ לא תיקשל, ועמך כולם צדיקים, לעולם הרשו ארץ, נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. שהגיעו על רבי שמעון וסיפרו לו כל מה שקרה להם, שמח ותמה ואמר, אשריכם שזכיתם לכל זה. ומה הייתם עם האריה העליון, גיבור חזק, שכמה גיבורים לא היו אליו כלום, ולא ידעתם להיוודע לו מיד, תמאתי, איך ניצלתם מעונשו? אלא שהקדוש ברוך הוא רצה להצילכם, קרא עליהם, ואורך צדיקים כאור נוגה הולך, ואור עד נכון היום, ולכתך לא ייצר צעדך, ואם תרוץ לא תיקשל, ועמך כולם צדיקים, לעולם הרשו ארץ, נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.